אז לפני שכל העולם הזה נולד, העולם הזה היה אפור. והאלוהים לקח חלק קטנטן מהגוף שלו, חתיכה כזאת קטנה, והוא זרק אותה לתוך הארץ, שוב העולם היה אפור וחסר תקווה. אלוהים לקח שוב חתיכה קצת יותר גדולה, בגודל כזה, הוא לקח אותה וזרק אותה לעץ אחד. מתוך העץ הזה יצא אור עצום, וזה חיסה את כל העולם בזהב. אחרי זה, אלוהים יצר אדם אחד, נוצרו אישה אחת, והאישה הזאת הייתה בהיריון, היא הולידה ילד, ואז הילד חשב לעצמו, וואו, אולי אמא שלי תוליד עוד ילד. ואז אלוהים יצר עוד ועוד ועוד אנשים, ואז מכל הבנות יצאו גדודים שלמים של בני אדם, ואמא של סבתא הולידה את אמא, ואז אתה ואמא נפגשתם, ואז הולדתם את יונתן, אחרי זה את נוגה, ואחרי זה אותי.